קיץ רגוע. אמן. עכשיו הגענו לשווה בדיקה בערב, מאבטיח צהוב ועד חציל מתוק, מנחם הורוביץ על החידושים הכי מעניינים שבקרוב תמצאו בסלט שלכם. שלום לכם, עגבנייה שקל מאוד לקלף, מלפפון ענק במיוחד, אבטיחים לא רק אדומים. כן, כן, אבטיחים צהובים לדוגמה, שמעתם? נשארו איתי. מנחם, שאלה פשוטה. כן. ירוק בחוץ, אדום בפנים. אבטיח. אבטיח, יפה, צודק. יפה, תביא אותו. אוקיי. אחר כך ניתם. אבטיח, יפה. מה אתה מתנבר? כמו אבטיח אדום. הלאה. שאלה קצת יותר מסובכת. יפה. ירוק בחוץ, צהוב בפנים. מה זה? עגבניות שרי. כאלה עוד לא ראיתי. תוכי האבטיח. זה אבטיח. באמת אבטיח. תגענו, שחקים קצת, נהנים קצת. שעושים אבטיחים בכל הגדלים, בכל הצורות. אני מאמינה שהלקוח ישראלי מאוד שמח לחידושים. כמו שיש סטארט-אפים שכל הזמן נבנים, ככה זה בעולם של התחום של הפירות והירקות. כל הזמן יש דברים חדשים ומיוחדים. חלק מצליחים ומשיכים לעונות הבאות, וחלק נעלמים. בחרנו את הזן הזה במיוחד בגלל הטעם והריח שלו. חבל שאי אפשר להקרין את הריח בטלוויזיה, אבל אני בטוח שאתה נהנה מזה מאוד. כן, אתה יודע, אבל יגידו לנו מה רע במלפפון הבלדי המוכר, הידוע, החביב, המזרח תיכוני. המלפפונים שאנחנו אוכלים הביתה, שאנחנו קונים אותם בסופרים, הם מלפפונים רגילים שגדלים בחממות, והם באמת חסרי טעם. הם מלפפונים רגילים שהם רק... כאן אתה מקבל מלפפון שהוא באמת יש בו הרבה טעם וריח. אני חושב שזה רק יופי, אבל הטעם זה שלנו, שם זה רק יופי. אם אני, יש סיכוי שתמכור כזה דבר פה בשוק? לא. לא ילך? לא ילך. למה לא ילך? בגלל שאנשים ידעו שזה כאילו, זה כמו פלסטיק. לא, יכול להיות יש לזה טעם. כן, אבל זה יקר מאוד גם כן. יש פיתוחים חקלאיים חדשים. מאוד חדשים. זה בשביל להוציא כסף מהאנשים. מה יש בעגבניה שלמכור אותה תשע? מה יש בעגבניה שלמכור אותה תשע? אתה חושב שאם אני אחתוך לך עגבניה דורה, או ליקופן או זה, ואני אתן לך לטעום את התבדיל, את ה... את הקטע? לא תבדיל. כל מה שאתה עושה בו סלט, הטעם שלו נעלם. איננו. וחבל לשלם 10 שקל המלפון שבא מיפן. כל דבר אפשר למכור. כן. בשוק, לא בשוק, בחנויות, לא בחנויות. השוק שלנו, הרבה תיירים, הרבה אנשים, הרבה קונים, ברוך השם. אז יכול להיות שתיירים, נגיד, יתפתו לקנות דבר כזה? לא, גם ישראלים. כן, יקנו. בטח. הם מוכנים להוציא כסף. בטח, מה זה? מה זה, מה זה? זה חציל. חציל? כן. אני לא ראיתי כזה דבר אף פעם. הנה, יש כל דבר חדש במדינה הזאת, ויצא לנו זן של חציל לבן. אבל בטח החציל זה צבע אחר. צבע אחר, זה, וזה הבעיה בשוק הישראלי. כן. שהשוק הוא יותר מדי שמרני. החיים הם יותר חזקים מכל דבר אחר, וזה הדרך של החקלאות לפרוץ קדימה. למה זה חשוב? למה שלא נסתפק בבטיח המוכר, בידוע, והטעים בו תחתוך? למה אנחנו צריכים... כמו בכל מוצר היום, יכולנו להסתפק באותו הבטיח שלפני 30 שנה. עוד 30, 300 שנה, אוקיי. כן, אבל לפני 30 שנה היינו אוכלים הבטיח עם גרעינים. והנה הבאנו הבטיח גם בלי גרעינים. ואנחנו משתכללים. אנחנו דואגים שכל החידושים וכל ההמצאות שיש בתחום של הפירות והירקות יהיה קודם כל אצלנו. כמו למשל יש את המלון הזה שנקרא מלון חרבוזה. זה מלון שהוא מאוד מאוד מתוק, הוא מגיע במקור מפרס וגיאורגיה. וזה אתה אומר בפנים מתוק. מתוק. חברים יקרים, הרי אלו לא צמחי נוי. המראה חשוב, אבל גם הטעם ובעיקר המחיר. על דבר אחד אין ויכוח, עשרות זנים חדשים בשנה בהחלט מרשים. עכשיו סיימנו, ועכשיו המהדורה המרכזית. ערב טוב, יונית לוי.